אוקיי, רואות, נכון? מה השם של המטוס שהוא בתמונה שלך? XB-70. אוה. כן, זה מטוס, לדעתי, יפהפה משנות ה-60. רק ויודו? בנו שלושה ממנו, אחד התרסק בתאונה מטופשת. אוי. כן. הוא היה אמור לטוס במהירות פי שלושה ממהירות הכל. וואו. להיות מפציץ בין יבשתי, שטס מארצות הברית, זורק פצצות בברית המועצות וחוזר מהר מהר הביתה. אז למה לא המשיכו לנסות לפתח אותו? כי החליטו שהרבה יותר זול והרבה יותר בטוח לשלוח לברית המועצות טילים בין יבשתיים. למה צריך לשלוח? טוב, יש בזה משהו. כן. אוקיי. אוקיי. יאללה. תרגילים, חוק פסקל. קניתי שעון עמיד למים עד ללחץ של שתי אטמוספירות. ידוע ש... פי שווה שתיים. מה? פי שווה שתיים. שתי אטמוספירות, אוקיי. ידוע שאחד אטמוספירה שווה ל-101,325 ניוטון למטר בריבוע, שדרך אגב, לא חושב שאמרתי לכם בפעם הקודמת, אחד ניוטון למטר רבוע, אפשר גם לקרוא זה אחד פסקל. אוקיי? אבל אני לא מבינה מה זה אחד אטמוספירה שווה ל... כאילו, לא הבנתי את זה בכלל. עכשיו אנחנו נמצאים תחת לחץ האוויר. כאילו, יש 100 קילומטר של אטמוספירה מעלינו. אוקיי? אוקיי. והאטמוספירה הזאת מפעילה עלינו לחץ. כמו שאני צולל במים ואני מרגיש לחץ באוזניים, אז משהו כזה רק הרבה יותר קטן. לא הבנתי גם את המשפט, ידוע שאחד אטמוספירה שווה לזה. זאת האמרה, כאילו... כלומר, באחד אטמוספירה זה הלחץ שמופעל? אז כאילו פי שווה 202,650? זה הלחץ המרבי שהשעון שלי יודע לסבול לפני שהוא מפסיק לעבוד. זה הפי, כן. אוקיי. לא הבנתי. הבנתי, אוקיי, כי היא כפלה פשוט. כאילו, אוקיי. זה כמו אמרת יחידות, אוקיי? כאילו, אוקיי. אטמוספירה זה יחידה של לחץ, וזה שווה ל-101,325 ניוטון למטר בריבוע. אוקיי. אוקיי, נסעתי לצלול באילת עם השעון, עד לאיזה עומק של מים אני יכול לצלול עם השעון? אם היום לחץ האוויר באילת הוא 0.95 אטמוספירה, כאילו יש לחץ נמוך יותר מהרגיל, וצפיפות מהמים באילת היא 1,025 קילוגרם למטר בשלישית. אוקיי, מה אני עושה? אני יכולה להגיד מה עשיתי, אבל זה טעות. אז בואי תגידי. בואי רגע, מישהו שאל לי משפר פנים. מטעויות לומדים. רגע, טל שואלת, אז אני כותבת כן, תצטרפי. אוקיי, אז אני עשיתי ככה. טעיתי וכתבתי שה-P פלואיד הוא ה-101,325. כתבתי שה-P0 הוא 0.95, G10, וכתבתי גם את הצפיפות, כבר לא ידעתי מה לעשות. אוקיי. ואז ניסיתי להציב בנוסחה של ה-P שווה P0 ועוד רו פלואיד כפול G כפול H, ויצא לי מיליון חלקי אחד בערך. אני רושם כאן את הנוסחה. כן. פי שווה לפי אפס ועוד רו פלואיד GH, אוקיי? עכשיו, בשביל להשתמש בנוסחה הזאת, אני צריך שהכל יסתדר מבחינת היחידות, אוקיי? כאילו, אני לא יכול לערבב אטמוספירה עם קילוגרם למטר בשלישית, אוקיי? למה? אני צריך להמיר... שלום נאור. אייל, מה שלומך? אם באת להפריע, אני שם עליך מיוט. לא, לא, רק רציתי לשאול מה שלומך, אני לא אפריע לכם, אני מקשיב. מצוין. אוקיי. קיצור, שבי, מה המרה מהאטמוספירה ליחידות שאני צריכה? נכון, נכון. אז מה המרה? איך אני יודעת אותה? הנה, רשמתי, אחד לאטמוספירה שווה ל-101,325 ניוטון למטר בריבוע. אוקיי?
אוקיי. אני לא הבנתי את השאלה נכון. אוקיי. אז בואו תעזרו לי. למה שווה פי אפס? רגע. בואו תעזרו, אם זה 0.95 באטמוספירה, אז אני ממירה את זה איכשהו לניוטון. פי אפס שווה ל-0.95 אטמוספירה. וזה אומר... שבי, אני שולח אחרי זה את התשובה לתרגיל, תגיד לי אם פתרתי נכון. בסדר. נא לא להפריע למהלך התקין של השיעור. כן. לא, אני יוצא, רק צילמתי מסך. אני מתלוצץ. אוקיי. הלחץ הוא 0.95 אטמוספירה, ועכשיו אני רוצה להעביר את זה לניוטון למטר בריבוע. אוקיי? בשביל אני יכולה לחלק את אני יכולה לחלק את 101 בלה בלה בלה, ואז לכפול בשלוש. לא, כי זה לא שלושת רבי. למה בשלוש? לא, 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 כי לרגע חשבתי שזה שלושת רבי, ואז נזכרתי שזה 95, אז זה לא שלושת רבי. אוקיי, איך אני נו? זה כזה של אחוזים. איך אני ממיר יחידות? איך אני ממיר יחידות? אני שמה למעלה את ה-101-325 הזה, ולמטה אני שמה אחד. נכון. אני שם במכנה את היחידה שאני רוצה להיפטר ממנה, ושם במונה את היחידה שאני רוצה לעבור אליה. ועכשיו אני יודע שאחד אטמוספירה שווה ל-101-325, אוקיי? והדבר הזה יוצא... רגע, אני יכולה... מה? את יכולה פשוט לכפול ביניהם, זה לא משנה. כן, אני יכולה לכפול את 101-325-95, ואז לחלק ב-100, לא? למה לחלק ב-100? כי זה המשולש של האחוזים. כן, אבל זה סתם מסתבכת. אוקיי, אפשר. זה מה שעושים בכיתה בערב. בסדר. נקודה 95 כפול 101-325, זה יוצא... אופה. 96. כמה? אני רושם, 96, 259 ניוטון חלקי מטר רבוע. אוקיי. ועכשיו שואלים אותי, עד לאיזה עומק של מים אני יכול לצלול, אוקיי? זאת אומרת, מה אני מחפש? הייט, גובה. את הגובה, נכון. אז בואו נחלץ את הגובה. כאילו, אני יודע שפי שווה ל-P0 ועוד רו פלויד כפול G כפול H. רגע, אבל P הוא 2 או לא? מה, מה? ה-P שלי הוא 2? כאילו, אני, זה ה-202,000. הוא שתי אטמוספירות, נכון. אוקיי, סבבה. אוקיי, אז אני... למה, אבל אני לא מבינה. כי זה מה שהשעון שלי יכול לסבול. אוקיי? זה מה שיכול לסבול זה הלחץ, כאילו ש... של 202,650. עוד פעם לי? זה מה שאני צריכה להציב. כן, כי כתוב לי... אופה. כי כתוב לי שהשעון שלי עמיד עד ללחץ של שתי אטמוספירות. הרי ככל שאני צולל במים יותר ויותר, לפי הנוסחה הזאת, ככל שה-H גדל, הלחץ גדל בתוך המים, נכון? אוקיי. אז יש גובה מסוים שבו הלחץ יהיה שווה שתי אטמוספירות, ומעל, כאילו אם אני צולל יותר עמוק, הלחץ בתוך המים יהיה גבוה משתי אטמוספירות, והשעון שלי לא יעבוד. אוקיי. אוקיי. אז יאללה, בואו נבודד את H. באותיות. אז בדרך. אומרים... באותיות. אומרים ש-200... רגע, באותיות. רגע, בוא נציב, לא? באותיות. את מה אותיות? אני רוצה ש... אוקיי, אז פי פחות פי אפס. נכון. מה? נכון. חלקי רו פלואיד כפול ג'י. לא הבנתי. מה שעשיתי זה בודדתי את H. אתה מעביר הדפים? כן. הבנתי. בודדתי את H. אוקיי. אוקיי? סבבה. ויאללה. 202,650 פחות 96,259 חלקי 1025 כפול 10. ואם צדקתי בחישוב, אז הדבר הזה יוצא 10.4 מטר.
אוקיי? זאת התשובה. אוקיי. בסדר? עכשיו, יש לי שאלה, שבי. למה לא עבדתי הפוך ואמרתי הכל לאטמוספרות? יש לי הרי הרוב באטמוספירה. הבעיה היא שהנוסחה הזאת שהשתמשנו בה, שוב, אני צריך שהנוסחאות יהיו קונסיסטנטיות מבחינת היחידות. כאילו, אם אני ארשום פה, שתי אטמוספירות פחות 0.95 אטמוספירה חלקי 1025 כפול 10, אני אקבל איזושהי תוצאה, אבל ביחידה, לא במטר. כן, אבל אני יכולה לעשות את זה בשיטה הזאת שזה יותר פשוט, ואז לכפול לפי האטמוספירה. כאילו, לפי היחידות האטמוספירה שלך. הם לא שלי, הם של כל העולם. כאילו, כן. אבל בואי תראי, גליה. כאילו, אם אני אעשה את מה שאת מציעה, אוקיי? אני מחשב את היחידות של מה שאמרת, אוקיי, זה יצא אטמוספירה חלקי קילוגרם חלקי מטר בשלישית כפול מטר חלקי שנייה בריבוע. אוקיי? למה? מה עכשיו? זה יצא אטמוספירה. אמרנו אתמול שהדבר הזה, קילוגרם כפול מטר חלקי שנייה בריבוע, זה ניוטון, נכון? אז זה יצא ניוטון חלקי מטר בשלישית. מה עכשיו? כאילו, עכשיו אני תקוע, מה אני עושה? כאילו, אוקיי, אז אני צריך להמיר את הדבר הזה לניוטון חלקי מטר בריבוע, ואז היחידות תצטמצמו וזה יהיה שווה מטר, אבל האמרה הזאת, אני צריך בכל מקרה לעשות אותה, אז למה לא לעשות אותה מלכתחילה? אוקיי? הבנתי. וופה. מה נהיה? למה הוא לא נמחק? שאלות? לא. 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 אוקיי. ועכשיו, בואו... אפשר גם את השני לעשות? ברור. אוקיי. בואו נלך לשאלה השנייה. זה נרשום... שאלה אחת, ועכשיו שאלה שתיים. בואו תגידו לי איך אתם חושבות לתקוף את זה. נתחיל ולכתוב נתונים. אוקיי, בסדר. עברנו את זה, מה עכשיו? ואז אני כותבת פי אחד שווה... רגע, אני לוקח לי זמן. אוקיי. 900... למטר בשלישית. נאור ברח. כן, הוא אמר שהוא בורח. אוקיי. טוב. הוא אמר לך, אני רק באתי, הנה, אני שלח לך פתרון ואני יוצא. אוקיי, בסדר. שבי, אין לי מושג איך לגשת את זה בכלל. אז אני שמח, בשביל זה אנחנו פה. תתחילי ולכתוב נתונים. בואי. אבל מה נתונים? רגע, בואי. רגע. אל תגלו לי. לא, אני לא רוצה... תן לגלי לפתור את זה קודם, ואז אני אבין. מה שאני רוצה, שנדבר על זה, ואז, אוקיי? אוקיי. בואי נעתיק את הדבר הזה. אופה. קופי. וקונטרול. וואי, אני ממש אוהב את הדבר הזה. אוקיי. טוב, בינתיים כתבתי את זה. רק חסר כאן ג'י. אוקיי. ג'י. סבבה. בואי נסתכל על זה לינוי. מה מפריע לך בשאלה הזאת? שני נוזלים? אחד על השני. נכון, שיש שני נוזלים. סבבה. אבל הדבר הזה,
עובד בכל מקרה. זאת אומרת, כאן יש לי פה איזשהו פי אפס, אוקיי? למעלה. הפי אפס של האוויר, הוא אחד אטמוספירה, אוקיי? בסדר? כן. אם יש לי בקילו, לכמה אני צריכה להמיר? מה, גליה? אם יש לי בקילו, כאילו קילו למטר בשלישית, אז איך אני ממירה? בכמה? למה להמיר? זה סבבה? כן. הנה, פה השתמשנו. פה השתמשנו, ב-1025 קילוגרם למטר בשלישית. אוקיי. אוקיי. סבבה. לינוי. פה למעלה יש לחץ אטמוספיר, לחץ אוויר, אוקיי? עכשיו, בשביל... איך אני מוצא מה הלחץ פה? בחלק התחתון של הנוזל האדום. נינוי? זה שקט נהיה. אני יכול להשתמש בנוסחה הזאת בשביל למצוא הלחץ בתחתית הנוזל האדום. מסכימות? יצא לי תשובה, אבל נראה לי שהיא לא נכונה. רגע. מסכימות? רגע, אני לא איתך, אני כותבת. כן, כן, כן. לינוי כותבת, לא עובד לי המיקרופון, אני מתנתקת וחוזרת, אז נחכה לה. יצא לי 142,125. לי יצא פחות. אוקיי. תבדקי יחידות. אני לא אוהבת יחידות, אני לא יודעת איך להתעסק. אני שמח שאת לא אוהבת, אז תתעסקי איתן. וזה לא מטר. אוקיי, אז 0.4. זה לא 4. כמה זה 4 סנטימטר במטר? 0.4, לא? לא. לא, 0.04. נכון. יופי, גליה. ממש עתיד. אוקיי. וכאילו... לא, תכף לחשב את זה. מה? כמה זה 0.20 כפול 0.4? 0.20 כפול 0.4? כן. לא, כאילו, 1020 כפול 0.4. למה 0.4? כי זה היה לי 0.0. כאילו, היה לי 0.04 כפול 10, זה 0.4. אוקיי, הבנתי אותך, הבנתי אותך. אוקיי. פשוט אין לי מחשבון, בגלל זה אני שואלת. 408. אוקיי, בוא נראה אם צדק. שומעים אותי עכשיו? עכשיו שומעים אותך. כן. יופי. שלום. גם לא שמעתי אתכם קודם. אוקיי, יאללה. אז אנחנו חוזרים. כאן יש איזשהו... הייתי שוב. אז תתקני את עצמך. כאן יש איפה שסימנתי את הלחץ האטמוספרי, והוא שווה לאחד האטמוספירה. איך אני מחשב את הלחץ בתוך הנוזל בחלק התחתון של הנוזל האדום? רגע, זה חייב להיות כאילו ספציפית פה. מה, מה, מה? חייב להיות ספציפית פה הלחץ האטמוספרי. זה לא יכול להיות, נגיד, כאילו הלחץ שיש פה והלחץ שיש פה זה אותו לחץ? כן, כאילו, עקרונית לא. תזכירי לי לדבר על זה יותר מאוחר, אבל לצורך העניין כן, אותו לחץ. אותו לחץ. אוקיי. אוקיי? אז איך אני מחשב את ה... לחץ פה, בגבול התחתון של הנוזל האדום. רגע, שבי. רגע, אני שאלתי קודם. אני לא יודעת. להתייחס לזה כאילו זה הסוף של המבחנה. מה? כאילו? מה שאני אחשב איפה שהחץ שלך? כן, איך אני מחשב מה הלחץ איפה שהחץ שלי? אני לא יודעת. את יודעת? לא. את יודעת? אוקיי, תן לי לחשוב. למה לא להשתמש בזה? אז אני עושה פי שווה ל... רגע, מה הפי אפס שלי? פי אפס הוא אחד האטמוספירה.
אוקיי, אז אני עושה אחד אטמוספירה, אני לא ממירה יחידות רגע, ועוד 900 קילוגרם למטר בשלישית, כפול G, כפול 3 סנטימטר. נכון, רק שאנחנו צריכים להמיר יחידות ולהעביר את זה ל... כן, בסדר. נכון? אוקיי. רגע, למה עשיתם 900 ולא 1020? 900 זה הנוזל העליון. אוקיי. לא הבנתי. יש לי שני נוזלים. הנוזל העליון, הצפיפות שלו היא 900 קילוגרם למטר בשלישית, והעומק הזה מכאן לכאן הוא 3 סנטימטר. למטה, מכאן לכאן, יש את הנוזל הזה, הצהוב, שהצפיפות שלו היא 1020, והעומק הזה הוא 4 סנטימטרים. אוקיי. אוקיי. אז בואו נמשיך. מה הלחץ כאן? איפה? מה הלחץ כאן? בחלק התחתון של הנוזל העליון. צריך לחשב. בעל פה תגידי. אני לא רוצה מספרים, אני רוצה דיבורים בינתיים. איך אני מחשב את הלחץ שם? אמרתי. אמרת, תגידי שוב. אחד אטמוספירה. כן. ועוד 900 קילוגרם חלקי מטר בשלישי. כפול G כפול 0.3 0.03 מטרים? 0.03 מטרים. אוקיי, אני מסכים. אני מסכים. רגע, איבדתי אתכם, לא הבנתי כלום. אז בואו נעשה את זה ביחד, אוקיי? אני קורא ללחץ... למה אני מתייחסת לחומר, לנוזל מעליו? כי הוא קיים שם, מה לעשות? בואו תסתכלו. פה יש איזשהו לחץ אטמוספרי פי אפס, אוקיי? פה יש לחץ פי אחד. פה. בחלק התחתון של הנוזל העליון. למה שווה פי אחד? הוא שווה לפי אפס, ועוד רו עליון. כפול G, כפול H עליון. נכון? שזה אבל H נתון עליון. לנו שהוא... אלו, זה נתון... מה ההבדל? אני לא מבינה. יש לי פי צפיפות ופי לחץ. איך אני יודעת להבדיל? זה לא פי. פי צפיפות זה רו. אוקיי. יש לה כזה פלפול בלמטה. נכון, נכון. אוקיי. אוקיי? אז יש לי לחץ של האוויר כאן למעלה. יש לי לחץ של האוויר כאן למעלה, ויש לי נוזל בגובה H, אז הלחץ בתחתית הנוזל האדום הוא פי 1, ופי 1 שווה לפי 0 ועוד רו עליון כפול G כפול H עליון. בסדר? שתיקה כהודעה. כן. אוקיי. עכשיו, יש לי גם נוזל תחתון, שהגובה שלו הוא H תחתון. למה שווה הלחץ כאן? פי 2. דליה, נראה לי זה מופנה אלייך. אני לא יודעת, זה מופנה אלייך. יש לי שאלה אליכן. אליכן. מה המשמעות... פי שתיים. מה המשמעות של פי אפס? אוויר. אוקיי, עד עכשיו זה היה רק אוויר, אבל מה המשמעות הפיזיקלית של פי אפס? זה כאילו מעל פני השטח. פי אפס? פי אפס זה הלחץ מעל פני הנוזל. ועכשיו, מה הנוזל הצהוב רואה? הוא לא רואה את האוויר, הוא רואה שיש פה לחץ פי אחד. אז פי אחד הוא פי אפס שלנו. הפי אפס של פי שתיים הוא פי אחד? נכון מאוד. בום! אוקיי?
זה מדהים. כן. אוקיי. אוקיי, ועכשיו בואו תעזרו לי, אני רושם. פי 2, למה שווה? אוקיי. שווה לפי 1. פי 1, ועוד? ועוד 1,120. בלי מספרים, 1,120, סליחה. אותיות. אז רו פלואיד. תחתון, נכון? כפול G. תחתון, כפול G כפול 0.04. כפול H תחתון. בסדר? אוקיי. ועכשיו פי 1 הוא הדבר הזה שרשמנו למעלה. אז אנחנו יכולים לכתוב שפי 2 שווה לפי 0, ועוד רו אל יון, G, H, עליון, ועוד רו תחתון. אופה. רו תחתון, G, H, תחתון. אוקיי, ועכשיו הדבר הזה שווה, אני מסדר את כל היחידות שיהיו כמו שצריך. פי אפס הוא אחד אטמוספירה, אז יש לנו 10 דקות, אנחנו נמשיך אחרי זה. 101, 325, ועוד 900 כפול 10 כפול 0.03, ועוד 1020 כפול 10 כפול 0.04, וזה יוצא, אם לא טעיתי, 102,000. ניוטון חלקי מטר בריבוע. יש? נראה לי. שווי, במבחנים יש לנו את הנוסחאות האלו? אין מבחנים. מה? המבחנים. באמת? כן. אז יש נוסחאות. הכל, לא צריך לזכור שום דבר. צריך לחשוב. אין מבחנים. אולי נחזור ללמוד כמו בני אדם? לא יודע, אולי. לא, אבל אתה אמרת שאין מבחנים באווירו. באווירו נכון, אין מבחנים, כן. נו, יש עבודות שלא כולם... וואי, עוד לא מצאתי נושא. תקשיב, שבי, יש לי רעיון. לא עכשיו. אני אנסה... לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו. אוקיי? אז שוב, המשמעות של הנוסחה הזאת, הפי אפס, זה לא לחץ האוויר מעל הנוזל, אלא הלחץ שיש מעל הנוזל. ואם יש כאן אוויר, אז סבבה, זה הלחץ של האוויר, ואם הנוזל האדום, הצהוב, מרגיש לחץ שהאדום מפעיל עליו, אז אוקיי, אז הלחץ ההתחלתי שלו, הפי אפס שלו, זה בעצם הפי אחד שחישבנו עבור הנוזל האדום. בסדר? וככה אנחנו יכולים לעשות עוד ועוד ועוד שכבות. עכשיו לשאלה שלך, גליה, לינוי. שאלת אותי האם הלחץ של האוויר פה ופה ופה הוא אותו דבר כמו פה. אז עקרונית, כן. לא עקרונית, התשובה היא לא. כי מה שעובד לגבי האוויר זה אותה נוסחה בדיוק. P שווה ל-P0 ועוד רו פלואיד כפול G כפול H. אבל זה אותו חומר. נכון. אבל הנה, גם פה... אבל גם פה זה אותו חומר, והלחץ הולך וגדל. הלחץ פה והלחץ פה. לא, לא אותו לחץ. הרי ככל שה-H שלי גדול יותר, הלחץ הולך וגדל. נכון? אוקיי, כן. ככל שאני צולל במים יותר ויותר, הלחץ באוזניים הולך וגדל. אז ככל שעולים למעלה... הלחץ הולך וקטן. וזה למה נגיד קשה יותר לנשום של הרים וכאלה? כן, כן. זה קשור לדעתי יותר לצפיפות של האוויר. כאילו שיש פחות חמצן בכל ליטר שאנחנו נושמים, אבל אני מניח שיש גם קשר ללחץ. כן, אבל אז מצד שני שבי, אם כדור הארץ הוא עגול, אז מאיפה אני סופרת? בואי נדבר. איפה האפס שלי? בואי נדבר על זה. אוקיי. בואי נדבר על זה, כי זה... אני יכולה רגע לצייר לך? רגע, רגע. תראה, רגע. אוקיי. יאללה, בואו נדבר על זה. יש לי... אוקיי, אני יכולה לצייר.
מרשה לי רגע לעשות ציור, להסביר לך מה עובר לי בראש. כן. זה הכדור הארץ, אוקיי? כן. עכשיו, בוא נעשה את זה באדום. סביבו, אני אעשה את זה. זה הלבה שלנו. אוקיי. עכשיו... אז... אם אתה אומר שככל שיורדים יותר למטה, אז הלחץ יותר גבוה. אז אני יכולה להגיד שהלחץ פה הכי גבוה. ואני יכולה לעשות את זה במטה לשני גם. אני, יש לי שאלה אלייך. כן. מה זה? זה איפה שאנחנו עומדים, או פה זה איפה שאנחנו עומדים? לא, זה אטמוספירה. זה אטמוספירה. אה, כל הכ... כאילו איפה שעכשיו זה אטמוספירה, כן? הכחול זה אטמוספירה, כן. ובוא נגיד... שזה איפה שאנחנו עומדים. רגע, זה לא מצייר לי, זה איפה שאנחנו עומדים, נגיד. סבבה. אם אתה אומר, ככל שעולים יותר למעלה, ככל, לא, בוא נגיד שזה אטמוספירה, ככל שעולים יותר למטה, אז הלחץ יותר... גדול. גדול. אז אני יכולה להגיד שפה הלחץ הכי גדול, אבל הכדור עגול. אז כאילו, הלחץ... אוקיי, בסדר. כן, אני מבין. בואי, אני מצייר את זה, לא, בסדר, אני אצייר את זה. נמחוק את זה? מחק. יופי. אוקיי. אוקיי. זה כדור הארץ, אוקיי? זאת האטמוספירה שלנו. איך יצא לך כדי עיגול? כי אני משתמש במשהו נחמד. אוקיי. רגע, אני מתקן לך, אוקיי. אוקיי, עכשיו... אוקיי, סבבה. עכשיו, פה, לצורך העניין, בגבול האטמוספירה, הלחץ הוא אפס. אוקיי? אוקיי, כן. P שווה לאפס. עכשיו, בואו, כאילו אני מפחד... או שעם הנצח לא מפחד מ... מה זה פעמים האלה? אוקיי, יאללה, בואו נמשיך. אם יעיף אותנו, יעיף אותנו. אוקיי. אז כאן למעלה, כאן למעלה, הלחץ הוא אפס. בסדר? עכשיו, אנחנו נמצאים כאן. אוקיי? עכשיו, H שלי נמדד מכאן. בסדר? נאור, אם זה אתה, אני אחסל אותך. זאת אני, אמרתי שיש פה לבא. אה, אוקיי. אוקיי, סליחה, נאור. אוקיי, עכשיו, אני מודד את זה. נאור לא פה, נראה לי. אני יודע, אבל אולי הוא יראה את ההקלטה ויראה שאני מעלי עליו, אבל אני לא צ'אר. אוקיי, אז את ה-H שלי אני מודד מתחילת הנוזל, אוקיי? פה יש חלל חיצון, ריק, חלל חיצון. נכון. יש ריק, אוקיי? P שווה לאפס. עכשיו, אני מודד את הגובה מגבולות האטמוספירה, את העומק, סליחה, מגבולות האטמוספירה ולמטה. עכשיו, אותה נוסחה שרשמנו ש-P שווה ל-P אפס ועוד, או GH, רלוונטית גם לאטמוספירה, אוקיי? אממה, הצפיפות היא לא קבועה. הצפיפות של האוויר היא לא קבועה. כאן, בגבולות האטמוספירה, הצפיפות נמוכה, וכאן הצפיפות גבוהה. אוקיי? צפיפות האוויר. אוקיי. ועכשיו... מה שקורה זה שבעצם בשביל לחשב את הלחץ כאן, איפה שאנחנו נמצאים, אני צריך להשתמש בנוסחה הזאת של P שווה ל-P0 ועוד רו GH. אני אמור, בשביל לחשב את זה כמו שצריך, אני מחלק את האטמוספירה לפורסות, אוקיי? ובכל פורסה אני אומר, אוקיי, כאן הרו יחסית קבוע, כאן הרו יחסית קבוע, כאן הרו יחסית קבוע, וכמו שעשינו, אותו דבר בדיוק כמו שעשינו עם המבחנה והשכבות, אז ככה אני מחשב את הרו, סליחה, את הלחץ לאט לאט, מחשב אותו שכבה, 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 כשאני מגיע לכאן ויודע למה שווה פי אטמוספרי, אוקיי?
כאילו, הלחץ האטמוספרי שאני מודד הוא הלחץ האטמוספרי כאן, איפה שאני עומד, בגובה פני הים. באברסט הלחץ יהיה יותר נמוך מהלחץ הסטנדרטי האטמוספרי, אוקיי? עכשיו, בתכלס, מבחינה מתמטית, לא מחלקים באמת את האטמוספרה לשכבות, אלא עושים משהו שנקרא במתמטיקה אינטגרל, כאילו, הצפיפות הזאת של האוויר משתנה בצורה רציפה, הצפיפות. ויש לה איזושהי פונקציה כתלות בגובה ובלה בלה בלה, ואז עושים איזשהו יצור מתמטי שקוראים לו אינטגרל, ואז יודעים לחשב את הלחץ פה בגובה פני הים. אז עקרונית, מה ששאלת אותי לגבי המבחנה, אני עולה בחזרה, מה ששאלת אותי לגבי המבחנה, האם לחץ האוויר הוא אותו דבר פה ופה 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 ופה, אז תשובה אמיתית זה שהלחץ הוא לא אותו דבר, כי הלחץ כאן הוא יותר גדול מאשר הלחץ כאן, כי כאן אני נמצא יותר גבוה מאשר כאן. עכשיו, אז אני חוזר לשאלה המצוינת שלך, לינוי. הלחץ פה והלחץ פה והלחץ פה והלחץ פה והלחץ פה הם לא אותו דבר. הלחץ פה קטן, גדול יותר מאשר הלחץ פה. אז למה בכל זאת אני אומר שהלחץ הוא לחץ של אחד באטמוספירה? הרי זה תלוי איפה. כי זה קקי של ג'וקים. מצוין. למה זה קקי של ג'וקים? כי זה לא באמת משנה אם זה. מה זה? כי? זה לא באמת משנה. למה? כי זה זניח. נכון. אני אסביר למה זה... לא, את תסבירי למה זה זניח. כי אין הבדל עד כדי כך גדול שזה... לא יודעת, נחשתי הכל עד עכשיו. בואו נדבר על זה. אני יורד למטה, אוקיי. מה נהיה? מה קרה? קונטרול Z. אוקיי, סבבה. אוקיי. דיברנו על זה ש-P שווה ל-P0 ועוד רו GH, אוקיי? עכשיו, למה שווה הרו של האוויר? מה נהיה? למה שווה צפיפות של האוויר בערך? זוכרות? לא, לא זוכרות. ספירה אחת? לא, זה הלחץ. הצפיפות של האוויר? כן. אבל אתה שווה מספר. יאללה, נזרוק מספר. צפיפות של האוויר, צפיפות של האוויר בגובה פני הים היא שווה ל-1.225 קילוגרם למטר בשלישית. צפיפות של מים, למה שווה? 1,000 קילוגרם. מים. 1,000 קילוגרם למטר בשלישית. המים פחות צפופים מהאוויר? מה? המים פחות צפופים מהאוויר? למה? איך פחות? הם פי 10. פי 1,000. עכשיו אתה 1,225. נו, זה 1, נקודה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי? זה יותר הגיוני. המים צפופים פי 1,000. אוקיי? אוקיי. עכשיו, המים צפופים פי 1,000 מהצפיפות של האוויר, כאן, בגובה פני הים, על פני כדור הארץ. הם הרבה יותר צפופים מאשר האוויר כאן, אוקיי? הצפיפות כאן לצורך העניין היא אפסית, והיא הולכת וגדלה ככל שמגיעים לפני כדור הארץ. עכשיו, אנחנו יודעים שהלחץ האטמוספרי, כאילו,
אנחנו יודעים ש... אנחנו יודעים שפי אטמוספרי בגובה פני הים, פני הים, שווה ל-101,325 ניוטון חלקי מטר בריבוע. והלחץ הזה הוא הלחץ שנובע מעמוד, הלחץ הזה נוצר מעמוד של 100 קילומטר אוויר שנמצא מעלינו. לא הבנתי. הלחץ הזה של 101,325 הוא הלחץ שנוצר בגלל שיש מעלינו 100 קילומטר של אטמוספירה. אוקיי? אוקיי. שזה עובד שוב, לפי הדבר הזה, של P שווה ל-P0 ועוד רו GH. אוקיי? רק שהרו משתנה, הוא הולך וגדל ככל שיורדים, שמגיעים לפני כדור הארץ. זאת אומרת, אני לא יכול להשתמש בנוסחה הזאת שסימנתי באליפסה, ולהגיד, אוקיי, P0 זה 0, כי זה ריק, ועוד רו זה 1.225, כפול G, כפול H, שזה 100 אלף מטר. אם אני... רגע, מה זה פי אטמוספירה? הלחץ האוויר בגובה פני הים. אוקיי? אוקיי. לחץ האוויר בגובה פני הים. עכשיו שוב, הוא נוצר בזכות חוק פסקל, כאילו הדבר הזה, כשאני מסתכל על 100 קילומטר של אוויר שעומד מעל הראש שלי. אוקיי? עכשיו, הצפיפות היא משתנה, היא לא קבועה, ולכן אני לא יכול להשתמש ישירות בנוסחה הזאת, אלא צריך לעשות כל מיני קשקושים מתמטיים, אינטגרליים, ולא עלינו. לא עלינו בינתיים. עכשיו, זה הלחץ שנובע מגובה של 100 קילומטר אוויר שנמצא מעל. אותו לחץ בדיוק, אם יש לי מחל של מים ופה ריק, למשל, אוקיי? והגובה של המים הוא 10 מטרים. בואו נחשב למה שווה הלחץ למטה. P כאן, אוקיי? P1, פה למטה. למה הוא שווה? הוא שווה ל-P0 ועוד רו... רו GH. רו ווטר GH. יש כאן מים. אוקיי? אבל אין לנו את רו. אני יודע את רו. הוא 1,000 קילוגרם במטר בשלישית. אז P0 הוא 0, אוקיי? כי יש כאן ריק. ועוד 1,000 כפול... 10 כפול 10, זה יוצא... רגע, למה הוא 1,000? הצפיפות של המים זה 1,000 קילוגרם למטר בשלישית. הנה, רשמנו כאן למעלה, הנה. זה יוצא 100,000 ניוטון חלקי מטר בריבוע. מה יצא לנו? שהלחץ האטמוספרי שנובע מ-100 קילומטר של אוויר שעומד על הראש שלי, שווה ללחץ של, אם אני אצלול 10 מטר, אני אקבל אותו לחץ בדיוק, כשמעל המים יש ריק, אוקיי? צלילה של 10 מטר גובה משנה את הלחץ ב-100,000 ניוטון, או ב-100,000 פסקל, שזה בערך הלחץ של האטמוספירה של 100 קילומטר אוויר שעומד מעליי. 10 מטר לעומת 100 קילומטר. אתן איתי? כן. אוקיי. ולכן, כמו שאמרת, אני חוזר למעלה למבחנה. נו.
אני חוזר למעלה למבחנה. זה לא משנה אם הלחץ כאן או כאן או כאן או כאן או כאן או כאן הוא פי אטמוספר, כי כמה הבדל יש כאן? סנטימטרים בודדים? הלחץ משתנה בקקי של ג'וקים. והלחץ, אני מזניח את ההשתנות של הלחץ של האוויר פה, אני מניח שהוא קבוע, כי ההשתנות של הלחץ בגלל 4 סנטימטר של נוזל היא הרבה יותר גדולה, הרבה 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 יותר גדולה, מאשר ההשתנות של הלחץ של האוויר מסביב למבחנה הזאת. אוקיי? כן. בסדר, גליה? הבנתי. וגליה? גליה? כן, המיקרופון שלי על מיוט, אמרתי כן. אוקיי, סבבה. אז אני שמח שדיברנו על קקי של ג'וקים. יש כוח להמשיך? כן, אני פשוט צריכה ב-6:20. בסדר, לא נגיע עד ל-6:20. מה שאני רוצה להראות זה לינוי... אולי נעשה עוד משהו קטן לחזור על זה? משהו קטן, כן. אני רוצה להראות משהו שעשינו שקשור לזה, ובדיוק קשור ל-10 מטרים. New share. אוקיי. רוט, נכון? יא, כן. אוקיי. איזה בטטות. היי, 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 הם ישמעו את זה. אוקיי. מה שיש כאן, מה שעשינו כאן, זה איזשהו ניסוי בשביל לראות, להמחיש לעצמנו את לחץ האוויר. אוקיי? מה שעשינו זה לקחנו כוסות, ומילאנו בהם מים, וכיסינו עם נייר, הנה, אתם רואות המים מלא מלא עד הסוף, וכיסינו עם נייר אלומיניום, הפכנו את הכוס, והופ, הנייר אלומיניום לא יורד, המים לא נשפחים. יום, איזה מגניב! את יכולה לעשות את זה בבית. אני אעשה את זה, איך זה עובד אבל? אנחנו... אבל לא כדאי בפנים, כי זה ישתפך באיזשהו שלב. מה, מה, מה? לא כדאי שתעשה את זה בפנים, כי לנו זה נשפח באיזשהו שלב. מעל קיור, מעל קיור, או... כן, או במקלחת. יום, זה כל כך מגניב. לינוי, את היית בזה? מה? כן, כן, היא הייתה. כן, אבל ישבתי בצד. היא לא רצתה להצטלם. כן, מה? אני בהלם, למה? כי הייתי יפה באותו יום. נכון. מזל שאני לא הייתי, הייתי מחייבת אותך. והנה נאור אמיץ ורואה שהמים לא נשפחים. אוקיי, עכשיו... אוקיי. עכשיו, כמה דברים. אחד, זה בחרנו, אני בחרתי בכוס יחסית קשיחה, כי אם אני אבחר כוס פלסטיק דק מאוד, אז אם אני לוחץ עם האצבעות, אז המים יישפרו בכל זאת, אוקיי? ולכן בחרתי כוס קשיחה. כן, כי גם אנחנו מפעילים לחץ כשאנחנו מחזיקים את זה, כאילו. נכון, נכון, נכון. אוקיי, סבבה. ועכשיו אני רוצה... תנאיתי שמאחורה. נכון. ועכשיו אני רוצה לדבר למה זה קורה, אוקיי? זה קשור ל-10 מטר הזה שדיברנו זה הרגע, אוקיי? מה שיש לי כאן, איפה זה? איפה האחבר שלי? אוקיי, סבבה. אני רושם. שלחת לנו את התמונות האלה? ניסוי הכוס ההפוכה. אוקיי? בואו נצייר את הכוס. וכאן יש את הנייר אלומיניום, רדיד אלומיניום, אוקיי? ועכשיו פה יש מים. מה הגובה של זה? בערך.
10 סנטים? לא, פחות. תניח, יאללה. 5 סנטים. 0.1 מטר, אוקיי? H שווה ל-0.1 מטר. עכשיו, יש לי שאלה. מה הלחץ כאן? פי אחד. אמרנו את זה, זה... פי אחד שווה... זה המאה אלף ניוטון למטר. לא, לא, לא. אה, לא, חלקי 10. כאן מילאתי את המים עד הסוף. רגע, מה? אני רוצה לדעת למה שווה פי אחד. זה 10,000, לא? בואו נחשב. למה שווה פי אפס? אפס. נכון. רואו, ווטר, כפול G, כפול H. פשוט אפשר לחלק את מה שיש למעלה ב-10. ואז זה 10,000. אפס. למה? למה אפס? כי הקוס מלאה במים, אוקיי? אין אוויר מעליה. אין אוויר מעל המים. אוקיי, שם ישריק, זה אותו דבר. עכשיו, raw water זה 1,000, כפול 10 זה G, וכפול 0.1, ואז יוצא שהלחץ פה למטה, בתחתית של הקוס, בגלל המים, הוא 1,000 ניוטון חלקי מטר בריבוע. מה שקיבלנו, שפי 1 קטן מהלחץ האטמוספרי. נכון? פה יש לי 101,325 ניוטון למטר רבוע. פי של האטמוספירה. אוקיי. והוא פועל על רדיד האלומיניום. אוקיי? אז אני יכול לחשב לצורך העניין את הכוח שהאוויר מפעיל על הנייר אלומיניום. מצד שני, בתוך הקוס יש לי לחץ של המים, אוקיי? ואני יכול לחשב את הכוח שהמים מפעילים. כאילו, F מים שווה לפי אחד כפול שטח החתך של הקוס, אוקיי? ה-A עיגול, אוקיי? נכון? יש למטה איזשהו עיגול? כאילו, השפה של הקוס. עכשיו, הכוח שהמים מפעילים על רדיד האלומיניום שווה ללחץ שלהם כפול השטח, אוקיי? אני מזכיר, לחץ זה כוח חלקי שטח, אז כוח שווה ללחץ כפול שטח. אז המים מפעילים כוח מסוים. מצד שני, מהצד השני של נייר האלומיניום, F אוויר, שווה ל-P אטמוספרי כפול אותו A עיגול, אוקיי? של הקוס. עכשיו, בגלל ש-P אחד קטן מ-P אטמוספיר, הכוח שהאוויר מפעיל על הנייר אלומיניום הרבה יותר גדול מאשר הכוח שהמים מפעילים על נייר האלומיניום, ולכן הנייר האלומיניום לא נופל. כי הלחץ כאן יותר קטן, הרבה יותר קטן מאשר הלחץ כאן. לצורך העניין, מתי הכוח שהמים יגבר על הכוח של האוויר? רק כאשר יהיה לי 10 מטרים מים, עמוד של 10 מטרים מים, ורק אז המים ינצחו את האוויר. אתן איתי? כן, אבל אני לא מבינה למה הם ינצחו, כי הם יהיו 100,000 ניוטון למטר בריבוע. נכון, אבל לא אוקיי, אז אוקיי, עוד שופצ'יק ועוד קצת וינצחו, אוקיי? אוקיי. עוד קצת, כאילו סדר גודל של 10 מטר מים, רק אז הם ינצחו. אז תחשבי גליה, וגם לינוי, אני צריך עמוד של 10 מטר מים, בשביל שאם אני אשים נייר אלומיניום כאן, מתחת למבחינה הגבוהה גבוהה הזאת של המים, רק אחרי שיהיה לי 10 מטר מים, המים ינצחו את לחץ האוויר. תחשבו כמה לחץ פועל עלינו. וואו. על הגוף שלנו. כן, זהו, חשבתי על זה. הלחץ הזה של 101... אולי זה בגלל האוויר. יכול להיות.
101,325 ניוטון למטר בריבוע, למה זה שווה? מה זה, כאילו, נחשוב, בואו נחשוב ש... זה כמו 10 ליטר מים עם נייר אלומיניום הפוכים. לא, יותר, לא יותר. כוח, תחשבו, שלחץ של 101,325 ניוטון למטר בריבוע, זה אומר שעל כל מטר רבוע של הגוף שלנו, או על השולחן, לא משנה, על הגוף שלנו, פועל 10 טון. אני מתרגם את ה-101 ניוטון לטונות. 10 טון על כל מטר רבוע של הגוף שלנו. זה לחץ עצום. עכשיו, הוא מאוזן... ומה קורה בירח? זה על אותו קונצפט? הוא מאוזן על ידי לחץ פנימי שהגוף מייצר, אוקיי? הגוף שלנו הסתגל ללחץ האטמוספרי, ואנחנו לא נמחצים תחת הלחץ הזה, אוקיי? אני אשלח לכם איזשהו סרטון קטן, שתראו עד כמה העוצמה של הלחץ היא גדולה, איך היא יכולה לקמת דברים שאני מוציא מהם אוויר. אוקיי, אז אני אמצא את הסרטון הזה, ואני אשלח לכם. רגע, ושאסטרונאוטים כאילו צפים לחלל. עכשיו, אז... אסטרונאוטים, למה יש להם חליפת חלל? כאילו החליפה שלהם מחליפה את ה... מה התפקיד של חליפת החלל? כאילו, להפעיל לחץ על הגוף? שני דברים. אחד, שיהיה להם חמצן, לנשום. כן. אוקיי, אבל אז היית יכולה להגיד, אוקיי, אז מספיק להם כמו שיש לצוללנים. יש להם איזושהי בלון חמצן, מחברים לפה, נושמים דרך זה, ואוקיי, הכל סבבה. אבל למה זה לא מספיק בחלל? כי אני צריך גם... לחץ אוויר שיפעל על הגוף שלי, בשביל שהגוף שלי ירגיש שהכל בסדר. אחרת, לא יודע מה, אני מניח שדברים עלולים להתפוצץ נימי דם וכל מיני דברים כאלה, בגלל כן, שאין להם לחץ נגדי. ראיתי את הסרט שאמרו שכאילו, אם אסטרונאוטים יהיו, כאילו אם יורידו את הקסדה פשוט באמצע החלל, אז פשוט יתפוצץ להם הראש. למה? כאילו פיזית. למה? בגלל הלחץ. נכון, כי בתוך הגוף שלי הגוף יש לחץ דם... כי הגוף מייצר לחץ פנימי. נכון, יש לחץ פנימי, שהדם מייצר כנראה בכל הרקמות, או בתוך הרקמות עצמן, והוא מאזן את הלחץ האטמוספרי, בשביל שאנחנו לא נמעך כמו, לא יודע מה, כמו פיטה. אוקיי. עכשיו, אם אני אלך לחלל ואני אפשוט את... חליפת החלל, כשאני עושה הליכה בחלל, כאילו מחוץ לתחנת החלל הבינלאומית, אני לא אסיים את חיי בטוב, גם אם יהיה לי בלון חמצן צמוד לפה. כי הגוף שלי לא רגיל, לא מותאם לעבודה בלחץ אפס, כאילו לחיות בלחץ אפס, סביבתי, לחץ סביבתי. שאולי אתה מגניב את זה? שכאילו הגוף יתאקלם כזה? כן. עכשיו, תחשבו על... תחשבו על יצורים, דגים, לא יודע מה, שחיים בעומק של קילומטרים מתחת למים. כאילו, איך הגוף שלהם מסתגל ללחץ מטורף שפועל עליהם. כן. אוקיי? אז שוב, כן. אני רושם לי לשלוח לכם איזשהו סרטון חמוד, כאילו, שמסביר עד כמה הלחץ האטמוספרי גדול. כמו הוא יכול לקמת דברים.